בוקר טוב לכולם, ברוכים הבאים לסיפור 555. כאן דרור עבדי, הפעם מהצד השני, בתור המראיין, ואיתנו יצא חבר יקר, איש עשייה מאוד מרשים ומעורר השראה, שאני שמח שיש לי את ההזדמנות הזו לשוחח איתו, אריאל שוורץ, אהלן, ואנחנו, בוקר טוב. בוקר טוב אריאל, אנחנו ננסה בשיחה הזאת לשמוע על הפעילות הענפה של אריאל, ולרדת גם קצת לעומקם של דברים, גם בהקשר של הפעלת מתנדבים. אז אריאל, אנחנו ישר בפורמט הקצבי הזה, רצים לעניין מאוד אקטואלי, לצערנו עדיין רלוונטי, הסיפור של המפונים במלונות בכלל בארץ, וספציפית בירושלים, שם אתה עובד, ונשמח לשמוע תיאור קצר של התפקיד שלך שם, וכמה נקודות משמעותיות מהתקופה האחרונה שלך שם במלונות. אז מעולה, אז אני באמת אציג את עצמי. אז אני אריאל, אני ירושלמי, אני עורך דין ואני עובד סוציאלי קהילתי. זה גם מה שאני עושה היום. באמת בתחילת המלחמה הייתי כמה חודשים בצפון ובתור מילואימניק, וכשהשתחררתי אז כבר בערך חצי שנה שאני עושה עבודה סוציאלית קהילתית במלונות. כאן בירושלים אני עובד עם קהילות של שדרות, שלומי, קריית שמונה, גם מהדרום גם מהצפון. ובעצם הרעיון הזה שהעבודה הזאת של עבודה סוציאלית קהילתית היא לא תמיד כל כך מוכרת, אבל הרעיון שלה זה בעצם גם לפתח מנהיגות, גם לעשות תהליכים של בינוי קהילה, של מעורבות של התושבים. זהו, והפודקאסט הזה, המפגש הזה הוא על התנדבות, ואני חושב שזה קיבל המון המון במה בחודשים האחרונים, התנדבות של אנשים עבור מפונים, ובאמת שהחבר'ה הגיעו למלונות, חיכו להם שם, סתם פה אני פועל בירושלים, אז באמת בהקשר ירושלמי היה פה את החמ"ל הירושלמי, והרבה מתנדבים שפשוט חיכו להם בכניסה למלון ועזרו להם, וגם בתור מילואימניק מאוד הרגשתי את זה, כל דבר שהיינו צריכים, אנשים התנדבו ותרמו והגיעו, וזה סיפור שהוא מאוד מאוד סופר. אני חושב שעד היום לא מספיק סופר הסיפור הזה, לא של המתנדבים מבחוץ שמגיעים ומסייעים לאנשים שהם כביכול במצב נזקק, אלא הסיפור של הפעילים, אנחנו קוראים לזה אנשים מתוך הקהילה, שבעצם לוקחים אחריות על הקהילות שלהם, ובעצם מובילים אותם ומשקיעים מהזמן והמשאבים שלהם והיכולות שלהם עבור האנשים סביבם. ושאני הגעתי למלונות לפני חצי שנה, זה ממש הפעים אותי. פגשתי אנשים שאמרו לי, תשמע, אנחנו הגענו לפה למלון מסדרות עם בגדי חג ופיג'מה, ותוך יום מצאנו את עצמנו מנהלים פה את החדרים, מארגנים ערבים, עוזרים לאנשים בכל מה שצריך, ובעצם מאוד הפעים אותי איך בן אדם שהרגע יצא מאיזשהו תופת כזאת מסדרות, או בן אדם שגר בצפון והיה צריך למצוא את עצמו בין לילה במקום אחר, בעיר אחרת שהוא לא מכיר, לא רק שהוא לא מתעסק באבל שלו, אני נראה לי במצב כזה הייתי פשוט נכנס למיטה, שם את השמיכה מעל הראש ורוצה איך לישון, אלא פועל ורואה את האנשים סביבו. יש חלק מהפעילים האלה שגם יש להם משפחה שנרצחה ב7 באוקטובר, וזה משהו שממש אפשר לראות אותו בכל הקהילות. זאת אומרת, אנחנו הרבה פעמים חושבים על הנהגה בתור משהו שאולי הוא מתפתח או לא מתפתח. בכל קהילה שהגעתי אליה היה את האנשים האלה שראו קצת יותר, ובתוך השבר ובתוך האסון לא ראו רק את עצמם ואת המשפחה ואת הכאב שלהם, אלא ראו גם את האנשים סביבם, וזה באמת האנשים שאני עובד איתם, זה נראה לי הסיפור של הרוח האנושית וגם הסיפור של ההתנדבות האנושית. ואני חושב שהאנשים האלה עוד לא מספיק קיבלו במה, הסיפור שלהם, כי אנחנו רגילים למין דפוס כזה קלאסי של התנדבות, שבו יש מישהו מסכן או משהו כזה ומגיע מישהו בחוץ לעזור לו, ואנחנו הרבה פחות חושבים על התנדבות שהיא באה מתוך הקהילה. אני יכול להגיד שהיום המגמה שלנו זה באמת כמה שפחות מתנדבים מבחוץ מתוך המלון, כמה שיותר למצות את המשאבים יש לנו בתוך הקהילה, בתוך המלונות, מתוך תפיסה גם של טראומה, שבעצם טראומה, מה שמכונן אותה זה חוסר אונים, חוסר שליטה על הסיטואציה, וגם משבר ביחסים האנושיים, חוסר אמון, משבר, כל מה שחשבתי על העולם, שהעולם הוא טוב ושאנשים יהיו שם בשבילי נהרס ונשבר, ודווקא פעילות והתנדבות זה בדיוק ההפך של זה. זה דבר ראשון מחזיר את השליטה לידיים של האנשים, אומר להם אתם אלה שיכולים לכונן, לשלוט ולהוביל את החיים שלכם כאן, וזה מאפשר להם גם ליצור חיבורים ולהיות ביחד, שבאמת אם הטראומה והאסון הכי גדול נוצר
באיזשהו נתק, חוסר אמון, רוע מאוד גדול, אז דווקא התרופה לזה זה יחסים בין אנושיים וסולידריות, ואנחנו ממש רואים את זה, יש חבר'ה אצלנו במלון שאומרים, אני כל היום פועל ועושה, כי אני יודע שברגע שאני אעצור, אני אתמוטט. כאילו שזה משהו שהוא מאוד מחזיק אותם. כמובן שגם לזה צריך להיות מאוד ערים, איך אנשים לא נשחקים, במיוחד שהתקופה הזאת גם מתארכת, אבל בגדול באמת לחשוב גם על המערכת הזאת שבה מי שמתנדב ומי שפועל עבור הקהילה שלו, הוא גם מאוד מאוד נרתע מזה, ואולי דווקא הוא האנשים שהכי פחות נמצאים בסיכון להתפתחות של הפרעת דחק פוסט-טראומטית, דווקא בגלל ההתנדבות הזאת, ואני חושב שזה מערכת שהם חושבים עליה בתור איזשהו מעגל קהילתי כזה שאנחנו נותנים ומקבלים ומובילים, ומייצרים איזשהו מודלינג לאחרים, זה לגמרי הסיפור אולי של הקהילות האלה היום.